כבר שנים רבות שאנו בבנטקס מתמחים בייצור, יבוא ושיווק מוצרי איכות לבית ולמטבח. בנטקס נוצר מהרצון להנגיש לקהל הרחב מוצרים איכותיים שיוצרו במיוחד עבורנו, ומוצרים נוספים מהמותגים המובילים בארץ ובעולם. בחנות המקוונת שלנו תוכלו למצוא מוצרי איכות לבית במחירים מהטובים בשוק, ותוכלו ליהנות משירות אישי, מהיר וכמובן מאחריות על כל קנייה. ביחד עם צוות המומחים שעומד מאחורי בנטקס, קיבצנו עבורכם את המוצרים המובחרים ביותר שיתאימו במיוחד לטעם האישי שלכם. היכנסו עכשיו לקטלוג ותיהנו ממבצעים מיוחדים על מוצרים נבחרים. אנו בבנטקס זמינים 24/7 לכל שאלה ופנייה, ואתם מוזמנים ליצור עמנו קשר בדף האינטרנט, תיבת המייל או דרך הוואטסאפ. בנטקס, הבחירה שלך לבית.